אותי. שאלה מי האבא ומי האמא. גם על שלי. אומרת, איזה שחקן? באלוהים. היא אומרת, תגידי, איך הוא ככה זה ואבא שלו שם? אני אמרתי, זה לא אבא שלו, אבא שלו זה זה. לא הוא, הוא חשבת שמישהו אחר אבא שלו. הלאה, קח פס. יאללה, יופי, אופק. נו, יופי, אופק. נו, אופק. תתקדם איתו. יופי, נוגה, את יודעת. נו, אופק, קח לו. אופק. ככה הוא אמר, בחוץ. תניעו את המשחק. הם מתמהמהים. נו. וואי. איך הוא בנאורי? מה אבא שלו? תגני. תקרא אותו. חשתי לו רק את בעלה. מי נפל שם? נאורי. אופק, לך תיבד, אופק. לא, זה של הירוקים, לא? זה נאורי נפל. כן. אז מי בועט? שלב, לא? אופק, קבל, אופק. קבל. פה. לא, לך קדימה. תעצור. תתקדם טיפה. נו, גול! לאט. לא נורא. קבל אופק לחיים. יופי, עוד אחד. נו, אופק! וואי, כמעט, לא נורא. מה זה קרן? מה עושים עכשיו? תרד שם. שהלב תפתח, אופק לחיים, בום. נו! יופי. אוי! גול. למה הם רבים על הכדור? שתיים, איזה קבוצה. קבל אופק, קבל.